אמבריוניקס מפתחת בעצם אלגוריתמים של אינטליגנציה מלאכותית ולמידה עמוקה לעזור לאנשים שמתמודדים עם בעיות פוריות. אנחנו כחברת סטארט-אפ צעירה, יוצא לנו הרבה פעמים להגיד, באנו לעשות את העולם מקום טוב יותר. גם לתת את העובדים את האופציה לעשות בדרכים שלהם את העולם מקום טוב יותר. בתור יהודיה שגדלה בחול, בחור, שיותר מ-60% מהאוכלוסייה הקתולים, עם שם ישראלי, אני יודעת איך זה להרגיש כמו האחר. זה נחמד להגיע למקום עבודה שבו אני לא מרגישה כמו האחר. אני כמו כמולם. בפועל יש 50% מהצוות שלנו בחר באורח החיים הטבעוני. אמבריוניקס שמחה להיות מבין החברות הראשונות שמצטרפות למהפכה של ויגן פרנדלי, ואנחנו מחכים לראות אנשים נוספים בתוך הקהילה. שלום לכולם, אנחנו נמצאים היום בחברת אמבריוניקס שמצטרפים לתו החברות החדש שלנו. ברוכים הבאים חברים, אנחנו מתרגשים ומודים לכם שאתם מצטרפים אלינו, אז המון המון תודה.